קאפד. המשחק כבר אני יודע שהוא די ישן, אבל יצא לו הרחבה לא מזמן. היום, כאילו, מישהו שואל למה לא עשיתי לו ביקורת עד עכשיו, כי לא גמרתי אותו. במשחק הרגיל יהיה לכם בוסים כמו ילדת הממתקים, מישהו כאילו מי ששיחק, או מי שסתם ראה סרטונים. הבוסים די קשים, מי שלא מכיר את קאפד. ומה שקצת מציק לי, שהשטן, כמו שאתם רואים פה, שהוא בוס הסופי, לא בוס כזה קשה. וזה לא צריך להציק, אבל תסתכלו. זה נראה גם קל, לא כל כך... מה שכן, השלב הראשון שלו קצת ארוך, אבל עוברים אותו בלי בעיה. ואז יש את השלב שאתם יורדים לגיהנום, וגם הוא ממש מהיר. זה לא משנה כל כך. באמת בוס לא כזה קשה. לאט לאט הוא התחיל לבכות פשוט. למרות שבמקרה הזה אני מתתי. זה לא בוס כזה קשה ואתם מסוגלים לגמרי לעשות אותו. כמו שאתם רואים. במשחק יש גם run and gun, שזה פשוט צריך לרוץ כמו משחקים כאלה של פעם. צריך לרוץ ולהגיע למקום הימני. במפה, כמו שאתם רואים, לא כזה מסובך. וזה בתכלס של המשחק, בוסים run and gun. בהרחבה יש עוד קצת דברים, אבל זה לא פרק כל כך של ההרחבה, רק בהתחלה ראיתם אותי נלחם נגיד השף. אני רק היום גמרתי את המשחק, וזהו. יש במשחק הזה קצת אתגרים, בוא נגיד, וזה משחק טוב למי שרוצה לבדוק סקילס. אין לי סקילס. זה די מבאס שאין לי סקילס. ושתגמרו את הרן אנד גן, כאילו ברן אנד גן משיגים כסף. במקרה הזה בעד שגמרתי את הרן אנד גן, אין לי, כאילו אני לא עשיתי לי כסף, כבר עשיתי את הכסף. בכסף קונים בשופ, כמו שראיתם. בשביל הם עושים את הרן אנד גן בלי יריות, תראו את הפי הזאת, שהם עושים את כל הרן אנד גן במשחק בלי יריות, אז תוכלו לשחק את המשחק בשחור לבן, וזה מאוד מאוד מגניב. סתם לא.